ברוכים הבאים לפודקאסט יזמים בכושר, הפודקאסט שעומד לשמור עליכם בכושר C בעולם העסקים וההתפתחות האישית, ומפרק לפרק אני אחשוף מה נדרש כדי להפוך לבני אדם שלמים, לווינרים, כדי שתגיעו באמת ליעדים שלכם בחיים ובעסקים, וגם שתהנו מהדרך לשם. למי שלא מכיר אותי, שון שפירא, בן 22, שחקן כדורגל מקצועי לשעבר וספורטאי כל החיים. כיום בעלים של שון אקדמיה, אקדמיה לכדורגל, שותף בעסק לתזונה ואימונים אונליין, ומייסד מספורטאים ליזמים, המקום שעוזר לספורטאים, מאמנים ואנשים שחיים ספורט, להקים את העסק הראשון שלהם או להצמיח את העסק שלהם בתחום הכושר והספורט. הנושא הראשון שאני רוצה שנדבר עליו זה הימצאות מטרה, הצבת יעדים ולהבין למה זה כל כך חשוב וקריטי להצלחה של כל בן אדם. ואם תשאלו את רוב האנשים מה הם רוצים להגיע או מה הם רוצים לעשות בחיים, אתם תראו שבדרך כלל רוב האנשים שאתם מסתובבים איתם הם לא באמת יודעים לאן הם רוצים להגיע. וזה מצחיק, אם תשאלו עכשיו את חברים שלכם, אפילו את המשפחה שלכם, תגיד איפה אתם רואים את עצמכם בעוד שנה מהיום, בעוד שנתיים מהיום, הם לא באמת ידעו להגיד לכם איפה הם רוצים להיות. וזה דבר קריטי לבן אדם שרוצה להצליח, זה קודם כל להבין שרוב האנשים הם חיים על טייס אוטומטי. כשאתה שואל בן אדם מה המטרה שלך, והוא לא יודע מה לענות, זה אומר שהוא חי על טייס אוטומטי, הוא לא באמת יודע לאן הוא הולך, וכנראה גם הוא לא יגיע למה שהוא באמת רוצה. אז לפני שבכלל אנחנו נצלול לפרקים הבאים, ובכלל שניכנס לעולם העסקים וההתפתחות האישית, חשוב קודם כל מי שצופה בפודקאסט הזה, שהוא יבין כמה זה חשוב באמת להציב יעדים, איך זה משפיע על הביטחון העצמי שלך, על התחושה שלך עם עצמך, על ההצלחה שלך בחיים, על ההתקדמות שלך לעבר הדברים שאתה באמת רוצה בחיים. וכשאני התחלתי בעצם בגיל 18 את העסק הראשון שלי, אני זוכר ששמעתי באיזה סרט או קראתי ספר, אני לא בדיוק זוכר איפה זה היה, שאמרו שתציב יעד, וגם אם אתה לא יודע איך להגיע לזה, תציב את היעד הזה, ואיכשהו המוח שלך יתחיל למצוא פתרונות ודברים שיגרמו לך להגיע ליעד הזה. ואני זוכר שבגיל 18 רשמתי, עוד לא היה לי עסק, לא כלום, הייתי שחקן כדורגל, רשמתי שאני רוצה להכניס 100,000 שקל. וזו הייתה תקופה שהייתי בבגרויות, ואתם יודעים, זה לא עכשיו משהו שהוא כל כך ריאלי, ילד בן 18 עם בגרויות, לעשות עכשיו 100,000 שקל בשנה, אבל הרגשתי שאם אני ארשום את זה, יכול להיות שזה באמת יתגשם. קודם כל, שרשמתי את זה, אז סיפרתי את זה להורים שלי, לחברים, למשפחה, וכמובן, התגובות לא היו טובות. הם אמרו, שון, אתה עוד צעיר, שון, תתמקד בבגרויות, שון, זה יעד לא ריאלי, אולי הוא לא הגיוני. אבל אני האמנתי שאני באמת יכול להגיע לזה, למרות שלא היה לי שום מושג איך אני באמת מגיע לזה. רשמתי את זה, ושבועיים אחרי עלה לי רעיון שלה לפתוח אקדמיה לכדורגל לילדים, ובסוף הגעתי ליעד הזה, לא תוך שנה, אלא תוך 6-7 חודשים כבר הגעתי ליעד הזה, ומאז הבנתי מה המשמעות של הצבת יעדים בחיים, והבנתי כמה זה קריטי וחשוב לכל בן אדם, להבין לאן אתה רוצה ללכת, וזה בעצם יגרום למוח שלך ולפעולות שלך להשתנות בהתאם למטרה שהצבת לעצמך. ואני אגיד לכם מה הסיבה שרוב האנשים לא מציבים יעדים בחיים, זה הסיבה שמפחדים לא להגיע לשם ולאכזב את עצמם או לאכזב את המשפחה שלהם, את החברים שלהם, ולא לעמוד במה שהם הכתיבו לעצמם. ואני אספר לכם משהו, זה שאתה רושם את היעד, אתה כבר בפער מרוב האנשים בעולם. זה שאתה רושם את היעד, ואתה מספיק אמיץ לרשום יעד וללכת אחריו ולרדוף אחריו, אתה כבר הרבה יותר אמיץ מ-90% מהאנשים בסביבה שלך. רוב האנשים מפחדים לקבוע על עצמם יעדים כי מפחדים שהם לא יגיעו לזה, אבל הדבר שחשוב לדעת זה, גם אם לא תגיע ליעד, עצם זה שהצבת לעצמך, זה כבר יגרום לך לפעול הרבה יותר ממה שפעלת עד עכשיו כשלא היה לך יעד, זה גם יגרום לאנשים לתפוס ממך הרבה יותר, כי הם יראו שיש לך מטרות, יש לך יעדים, אתה תרגיש הרבה יותר טוב עם עצמך לקום בבוקר, שיהיה לך יעד שאתה יודע שאתה רוצה להשיג אותו, יהיה לך משהו שאתה קם בשבילו בבוקר, וגם אם לא תגיע ליעד, נגיד עכשיו הצבת לעצמך יעד לשנה, ואתה שם לב שלא הגעת אליו, אז אתה צריך להיות קל עם עצמך ולהבין שזה בסדר גמור, שלא כל יעד שאתה, וגם אני באופן אישי, לא כל יעד שאני מציב לעצמי, אני משיג אותו. אבל מה שכן, אני עושה את המיטב ואת 100% שלי, ואת כל הפעולות שאני יכול לעשות כדי להגיע ליעד. ואם לא הגעתי, אני פשוט מתחקר. למה לא הגעתי? אני מתחיל להבין למה לא הגעתי, איזה דברים אני צריך לשנות, ומרחיק את היעד לעתיד, לעוד 3 חודשים, חצי שנה, שנה, ועושה הכל בשביל שוב להגיע ליעד הזה, ואני בסדר עם עצמי, גם אם אני לא מגיע ולא משיג את היעד הספציפי שרציתי, אתם צריכים להבין שאתם
צריכים להיות גאים בעצמכם, עצם זה שאתם שואפים ויש לכם יעד כלשהו להגיע אליו. ובדקו את זה, בדקו שהאנשים המצליחים ביותר בעולם, יש להם מטרות, יש להם יעדים, בין אם זה בראש, אבל הרבה יותר משמעותי והרבה יותר חזק זה לרשום את היעדים. יכול להיות לך יעד בראש של אני רוצה להרוויח יותר כסף, אני רוצה להיות עשיר, אני רוצה גוף חזק, אבל זה שאתה רושם יעד ספציפי ומדיד, שאתה עם דדליין, שאתה יכול ממש לראות אותו ולקרוא אותו כל בוקר, זה אפקט שונה לחלוטין. אז אם יש לך כרגע את היעדים ואת המטרות שאתה רוצה להשיג בראש, אני רוצה שתרשום אותם על דף, ויש 5 פרמטרים שאתה רוצה לרשום אותם, שזה לפי, אתה רוצה שזה יהיה פער השגה, אתה רוצה שזה יהיה רלוונטי, אתה רוצה שזה יהיה מדיד, אתה רוצה שזה יהיה תחום בזמן, אתה רוצה לשים איזה דדליין, ממש לרשום, למשל, אם זה בכושר ותזונה, אני רוצה לשקול 76 קילו של מסת שריר, עם 8% שומן, ב1.6.2025. זה יעד שאני גם הוא מדיד, גם אני יכול, 76 קילו, אני יכול ממש לראות אם אני בדרך ליעד הזה, וגם יש לי דדליין, גם הוא בר השגה, גם זה רלוונטי, זה משהו שאני רוצה באמת, ולא מישהו אחר אמר לי לעשות, זה חשוב שזה יהיה יעד שאתה באמת רוצה, ולא יעד ששמעת שכדאי לעשות אותו. ואתה בעצם רוצה, לפי 5 פרמטרים האלה, אתה יכול לבדוק על זה אפילו בגוגל מודל סמארט, ויש דבר שנקרא בעצם מעגל החיים, שזה בעצם מעגל של כל התחומים בחיים, שאני עכשיו תכף אספר לכם. אני רוצה שתבחרו מתוך המעגל שאני תכף אספר לכם, 3 או 4 תחומים עיקריים, ובכל תחום תציבו יעד לפי מודל סמארט. אז דבר ראשון זה משפחה וחברים. דבר שני, כיף ופנאי. דבר שלישי, כספים. רביעי, בריאות. החמישי זה רומנטיקה. השישי זה הפיתוח אישי, ושביעי זה סביבה פיזית. אחרי שרשמתם את כל מעגל החיים הזה, תבחרו 3 נושאים שאתם רוצים השנה להתמקד ולהצליח יותר, 3 תחומים שחשובים לכם להצליח יותר, שאתם מרגישים שחסר לכם בחיים ואתם רוצים להשתפר בהם, ותציבו לעצמכם יעד לפי מודל סמארט. החשיבות של הצבת מטרה ברורה, זה בעצם יוצר לך בהירות, ויוצר לך סוג של כיף כזה שאתה יודע שיש לך לאן לשאוף, והדבר הזה פשוט מעלה בצורה מטורפת את הביטחון העצמי. ובעיקר כגברים, הדבר שהכי מפתח את הביטחון העצמי ואת הדימוי העצמי, זה השגת יעדים. ככל שאתה תצבור יותר יעדים והישגים ותרגיש באמת טוב עם עצמך שאתה מתקדם לעבר עתיד כלשהו, או שיש לך הישגים לכבוש ולהשיג, אתה תשים לב שהביטחון העצמי שלך יעלה בטירוף. ואני זוכר שאני, לפני שהתחלתי את כל העולם של ההתפתחות האישית ולהציב יעדים, אז לא הייתי בן אדם עם כל כך הרבה ביטחון עצמי, ובזמן האחרון ניסיתי לחקור מה גרם לי להיות בן אדם שהוא בטוח בעצמו, שהוא פותח עסקים, שהוא מדבר מול מצלמה, ניסיתי להבין, גם אני שומע הרבה מאוד מאנשים שמספרים לי, בוא נשון, איך אתה ככה מתקשר עם ביטחון, ואתה משדר הרבה מאוד ביטחון החוצה, והתחלתי לחקור בעצם מה גרם לזה לקרות, והבנתי שזה עצם זה שמגיל צעיר הצבתי יעדים, ועשיתי הכל כדי להשיג אותם. ובעצם ככל שהשגתי יותר יעדים והבנק ההישגים מצטבר והצטבר, אני הרגשתי גם בתוך תוכי בן אדם הרבה יותר, עם הרבה יותר ערך לתת לעולם, עם הרבה יותר סיפוק, הרבה יותר משמעות, וככה גם הביטחון העצמי שלי השתפר הרבה יותר. ובעצם כשאתה מציב לעצמך מטרות ויעדים, גם הניהול זמן שלך הופך להיות ברמה הרבה יותר גבוהה. אתה פתאום שם לב לאיזה דברים מקדמים אותך בחיים, איזה פעולות אתה יכול להפסיק לעשות, עם איזה חברים אתה יכול להפסיק להסתובב, ואיזה דברים אתה רוצה ללמוד ולהשתפר בהם. אתה הרבה יותר קשוח, עם מי אתה פוגש, מתי אתה עושה את הפעולה הזאת, אתה פתאום צריך לשאול את עצמך, האם הדבר הזה מקדם אותי? לפני שאתה עושה פעולה, אתה פתאום תשים לב שאתה שואל את עצמך, האם הדבר הזה, האם הפעולה שאני עכשיו עושה, האם היא מקדמת אותי ליעד הגדול שהצבתי לעצמי, או שאני יכול להפסיק לעשות אותה? אז זה מוביל אותי בעצם להסתכל על אנשים שאתם רוצים להיות כמוהם, ולשאול אותם איך הם הגיעו ליעד שלכם. למשל, אם עכשיו אני הצבתי לעצמי יעד שאני רוצה לעלות ב5 קילו של מסת שריר. אז במקום לחשוב שאני יודע הכל ולהתחיל להתאמן לבד ולאכול מה שאני חושב שנכון, לקחתי מאמן תזונה ואימונים, ונתתי לו לתת לי את כל הערך והידע שאני צריך, שהוא יוכל לקצר לי את הזמן בשביל להגיע ליעד שאני רוצה. זה בעצם להתייעץ עם אנשים שהשיגו את הדבר שאתם רוצים להשיג, לשאול אותם ולהתייעץ ואפילו לחקור מה הם עשו, איזה פעולות הם עשו, ואם אתם יכולים אפילו לשאול אותם, אם יש לכם גישה אליהם, לשאול אותם מה הדברים שהם עשו ומה הדברים שאתה צריך לעשות באופן אישי, וממש הדבר הזה מקצר לכם את הדרך.
וזה דבר שרוב האנשים לא מבינים, שיש קיצור דרך ענק, שזה בעצם ללמוד מהאנשים שכבר עשו את מה שאתם רוצים לעשות. דבר נוסף שחשוב מאוד להבין, זה שיש דבר גדול יותר מהצבת היד, שזה בעצם מי אותו בן אדם שהשיג את היד, איך הוא פועל, מה עשה תכונות, הוויות, ערכים, שאותו בן אדם פועל כשהוא כבר השיג את המטרה. אני אתן לכם דוגמה. לפני שאני רושם, אני רוצה להרוויח 100,000 שקל בחודש, זה רגע לקפוץ לעתיד ולהבין מי זה אותו בן אדם שכבר השיג את 100,000 שקל, איך הוא מתנהג, איך הוא פועל, וממש לקחת את התכונות ואת ההוויות, לקפוץ רגע לעתיד ולרשום את התכונות, את ההוויות, את הערכים של אותו בן אדם שכבר השיג את היעד הזה. והמטרה והיופי פה זה לפעול ביום יום כמו הבן אדם הזה. כי בסוף אנחנו לא רוצים את הגביע, את המדליה, את הכסף בבנק, אנחנו רוצים את ההוויות, את ההרגשה שיש לי ביטחון, שאני בשליטה על החיים שלי, את ההרגשה הזאת של המשמעות, של הסיפוק, אז אנחנו לא צריכים לחכות להשיג את היד בשביל להרגיש את זה, אנחנו יכולים כבר עכשיו להתאמן וממש לחיות ולפעול מתוך ההוויות והערכים של אותו בן אדם שכבר השיג את היד הזה. אז אני רוצה שרגע תקפצו לעתיד, תשאלו את עצמכם איזה יעדים אתם רוצים להשיג, אבל שאלה גדולה יותר, אלא מי זה הבן אדם הזה שהשיג את היעד הזה? מי זה אותו בן אדם, מה הוא עושה את הערכים של אותו בן אדם שהוא כבר השיג את היעד הגדול הזה, ולהתנהג מתוכו ביום יום, ממש לרשום בין 10 ל-20 הוויות, אתם יכולים לרשום בגוגל תכונות, הוויות, זה יראה לכם מלא הוויות ותכונות אופי, ממש תבחרו מה שמתאים לכם, מה שמתאים לכם באופן אישי, ותנסו לפעול ככה כבר היום. ואולי זה לא סקסי, זה לא כיף, זה מתיש, אבל זה בעצם מטרת החיים, זה לא לחכות להיות אותו בן אדם ולהשיג את היד ולחכות להיות שמח, לחכות להיות מאושר, לחכות שתגיע לגוף שאתה רוצה להשיג, אלא זה לחיות כבר עכשיו, כבר היום, לפעול ולהתנהג כמו הבן אדם שכבר השיג את היד, וזה עבודה יומיומית, וזה בעצם משחק החיים, אתם בעצם רוצים להתנהג כבר היום, כאילו השגתם את היעדים שלכם, תנסו את זה וזה פשוט ישנה לכם את החיים בוודאות. דבר נוסף שמאוד חשוב זה לחגוג את ההישגים ואת הניצחונות הקטנים האלה. זה בכל סוף יום או בכל סוף שבוע, לעצור רגע ולהבין איזה דברים טובים עשיתם היום, ורגע לתת לכם איזה מחמאה טובה, לדבר לעצמכם באופן חיובי, ולדעת לעצור רגע את הזמן, לעצור רגע את היום, את השבוע, ולהגיד וואלה שון, כל הכבוד, וואלה איזה יופי שהיום השקעת בעצמך, שקראת ספר, שהתאמנת, שעשית פרויקט חדש, שהתחלת פודקאסט חדש, ממש רגע לעצור ולהחמיא לעצמך ולפרגן על דברים שעשית, כי יש הרבה מאוד אנשים שהם רק מתקדמים ורוצים לשאוף ולהשיג עוד ועוד ועוד, והם לא עוצרים רגע להוקיר תודה ולשמוח ולחגוג דברים שמשיגו במהלך היום או במהלך השבוע, והדבר הזה בעצם מעלה מאוד את הערך העצמי ואת התחושת סיפוק ומשמעות, שאתם רגע עוצרים ומחמיאים לעצמכם, ואפילו יכולים לתת לכם איזה צ'ופר, איזה מסעדה, ללכת לאיזה מסעדה, איזה מסאז' אולי, איזה מתנה קטנה עבור עצמכם, להוקיר תודה ולהראות לעצמכם שאתם מעריכים את מה שעשיתם היום או השבוע או החודש. ואני רוצה לסיים בזה שיש דבר אחד, שאם פתאום באמצע הדרך אתם יכולים להתחיל לפקפק בעצמכם, או פתאום המשמעת העצמית קצת יורדת, ופתאום אתם מתחילים לחשוב, אולי זה לא בשבילי, אולי לא כדאי לי ללכת על היד הזה, אולי זה קשה מדי, אולי אני צריך להפסיק לרשום יעדים, זה אחרי שרשמתם כל יעד, זה להבין את הלמה שלכם. להבין למה אתה רוצה להשיג את היעד, ממש לרשום לך אחרי כל יעד שהצבת לעצמך, למה אתה רוצה להשיג את היעד הזה, איך תרגיש אחרי שתשיג את זה, ואז שיהיה לך קשה, ופתאום תרצה אולי לוותר או לעצור, ופתאום אתה פתאום תתחיל לפקפק בעצמך, אתה תחזור רגע ללמה, אתה תקרא את זה לעצמך, ותבין למה התחלת, איך אתה רוצה להרגיש, ולמה אתה רוצה להשיג את היעד הזה. ואני עושה את זה באופן אישי, וזה הדבר שמחזיק אותי, גם כשקשה, גם כשבא לי לוותר, גם כשפתאום אין לי כוח, או אין לי פתאום מוטיבציה, מוטיבציה זה לא עובד. אתם רוצים להבין מה הדבר העמוק הזה שבגללו הצבתם את אותו היעד. וממש לכל יעד מתוך המעגל החיים שהצבתם לעצמכם, לרשום בין 3 ל5 דברים, למה אתם רוצים להשיג את היעד הזה, וממש תיגעו בנקודות העמוקות ביותר.
טוב חברים, אז תודה רבה לכם על ההקשבה, אני מקווה מאוד שלקחתם ערך ותתחילו ליישם את הדברים שאמרתי בפרק הזה, ואם יש לכם שאלות, אתם בכיף מוזמנים לפנות אליי באינסטגרם ולשאול אותי כל שאלה שאתם רוצים. אני אשמח מאוד אם תדרגו את הפודקאסט הזה ב5 כוכבים, תשימו לי עוקב בפודקאסט, ואם אתם רואים אותי ביוטיוב תשתפו את זה עם חברים, שימו לי לייק, שימו לי סאבסקרייב ביוטיוב, עומד להיות פרקים באמת מטורפים אחד אחרי השני, כל פרק עומד להיות פשוט מטורף ובאמת מלא ערך, מלא כלים, ואם אתם רוצים לשמוע פרטים על מספורטאים ליזמים ולהקים את העסק שלכם בתחום הכושר והספורט, או להצמיח את העסק הקיים שלכם, אתם בכיף מוזמנים לפנות אליי בפרטי באינסטגרם. עד כאן לפרק הבא, תודה רבה, ביי חברים.